חג המצות הזה, זמן חירותנו מקרא קודש זכר, ליציאת מצרים, פני חטאינו גדולים מארצנו, ונתרחקנו מעל אדמתנו, ואין אנו יכולים לעלות לראות את לפניך, ולעשות חובותינו ואת תורתך, בית הגדול הגדול שנקרא שמך עליו, מפני היד, שתשתלך ומקדשך, רצון לפניך, אז אלוהינו לאבותינו, מלך רחמן, תתפשו ותרחם עלינו ועל מקדשך, ורחמך רבים, ותקנו ברע ותקבל כבודו, אבינו מלכנו גלה כל מלכותך עלינו מרב, הופעה ונשא אלינו לעיני כל חי, וקרב פיתורנו בין הגויים, ולחוצותינו כנס, בירכתי הארץ, תביאנו את ציון דירה ברינה, לירושלים מקדשך בשמחת עולם, ושם נשא לפניך את קורבנות חומותינו, למדים כסדרה, ולתזמין כהלכתם, ואת מוסף יום חג המצות הזה, נעשה ונקים לפניך בבת ומצוות רצונך, כמו שכתבת עלינו בתורתך, על ידי משה עבדך, על פי חובותיך, שמו והתרפתם מפי עולה לאדוני, דברים לבקר שניים והי לך, ושבעת קודשים ושבעת פליטים להילחם, ונזכרים ולחתם ונזכרים כמדובר, 3 עשרונים לפר, 2 עשרונים לעיל, עשרון לכבש, ויין כנשקו, ותהי לכפר ושני תמידים, בהלכתם. אלוהינו ולאבותינו, מלך רחמן, רחם עלינו, טוב ומיטיב יתערש לנו, שוב אלינו בעוון רחמך, בגלל אבות יעשו רצונך, בנה ביתך כבת תחילה, וכונן מקדשך על מכונו, והרינו בבניינו, ושמחנו בתיקונו, ותהיה קונים בעבודותיו, ולביאותם ושמרם, והשם ישראל יתן שם נעלה ונראה ונתרבה לפניך ושלוש פעמי רגלינו, ככתוב בתורתך, 3 פעמים בשנה יראה כל כוחת, ואתה אלוהיך במקום יתן